שלום לכולם, מדבר אורי, והיום יש לנו כאן פרק חדש של משחק חדש, פלנטס וזומבי הירוז. אוקיי, אז בעצם שמעתי על המשחק, כאילו חבר שלי אמר לי על המשחק, אז בעצם הורדתי אותו, בעצם הכרתי אליו. כפי שאתם רואים, פתחתי שחקן חדש, כן, כדי להסביר לכם בעצם איך משחקים ואתם יודעים כאילו. אוקיי, אני אעשה מדריך איך להוריד את זה בשמחה. אם יהיה לסרטון לזה מהצפיות, בשמחה אני מראה לכם מדריך לזה. וגם טוב, באמת תן לי עוד גם, אבל אז היום אני בעצם אראה לכם את ההדרכה של זה, ועל הדרך אני אספר כבר את העלילה של המשחק. אוקיי, בעצם כשמורידים את המשחק זה מראה לכם בעצם את העלילה של המשחק, אבל אני כבר אסביר לכם, אוקיי? הנה, האמת שזה עלייה, מה שאתם רואים עכשיו. אוקיי, למי שלא הבין, יש את הדוקטור נוח הרשע הזה שבנה איזה סוג של רובוט כזה שרוצה לזומבים שלו גיבורי על. אוקיי, ואז היה שם איזה סוג של כפתור כזה שאמר לו לחוץ על זה או משהו כזה, ולחוץ על זה בטעות, וגם הצמחים נהיו גיבורי על, שזה מה שעכשיו מייחד את המשחק המגניב הזה להירוז. אוקיי, למי שלא מבין, כל פעם שאתה גומר כאילו סבב, זה כאילו הסיבוב, כל הדבר הזה, אז אתה מקבל עוד שמש פה בצד למי שרואה, ויש לג'נדרים, קל מאוד להשיג פה, כאילו לא כזה קל אבל די קל. יש 10 לג'נדרים מהזומבים ו10 לג'נדרים מהצמחים, אז בסך הכל יוצא 20 לג'נד, ושזה מה שדווקא מאוד אהבתי במשחק. אפשר לפתוח פה חבילות קלפים כדי שיצאו לכם כל מיני לג'נדרים, רר, סופר רר וקומון. חבילה רגילה עולה 50 יהלומים בכסף 100 שקל. חליפות שוות עם חבילות שוות עולות 100, ויש חבילה אחת שאפילו עולה 1000 שקל, 1000 כאילו יהלומים. רגע, מה זה? אם אני לא טועה, כן, 1000 בעצם, כן. ובואו נראה, יש בזה אונליין, משהו שתמיד רציתי, אני די בטוח שגם אתם רציתם בפלנטס וזומבי, יש פה אונליין. אוקיי, ולא ניצחתי אותו, יש אונליין, וזה כאילו הסטורי של הצמחים נגד הזומבים. יש סטורי הפוך, שהזומבים נגד הצמחים, שזה די מגניב ודי אהבתי את זה. הנה, כפי שאתם רואים חבילת קלפים. בואו נפתח. בואו נחכה שנייה, אוקיי. החבילה כאילו של יאני, ההוא שכחתי איך קוראים לו. אוקיי, קיבלתי אותו. יש את הבוטן הזה, קישור, לא יודע בעצם מה הוא. ובואו נראה, יש אותו, אוקיי, הוא לא מוריד חיים, הוא רק מגן, אבל אם אתה שם לו את הירוק הזה, אז הוא מוריד עוד 2 חיים, הנה, כמו שאתה רואים, 2 חיים. אם אתה מוסיף לו את הטעימה, ככה נראה לי קוראים לזה. אוקיי, בואו נראה. כן, גם שכחתי להגיד שאפשר להוסיף פה חברים. מי שרוצה להוסיף אותי, אני אכתוב בתיאור את השם שלי. כאילו, אם יש לכם ואם אין לכם, אז מהצפיות ויש לכם. איך קוראים לזה? מי שרוצה להוסיף אותי בחברים, קוראים לי אורי גמר 765.
בלי רווח, אוריגמי בלי רווח, ו765 בלי רווח. אוקיי, אז זה הכל היום. אם נהנתם שימו לייק, ואם אתם רוצים עוד פרקים של זה, אז תכתבו בתגובות ונתראה בפרק הבא. יאללה ביי.